אפשר להתחיל? כן. שלום לכולם. היום, רבותיי היקרים, אני רוצה לדבר על נושא מאוד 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 חשוב לליבי. ולצערי הרב, הוא בעייתי מאוד בדור שלנו. קוראים לו שלום בית. אבל שלום בית לא שלום בית רגיל, אלא שלום בית מתוך אמונה. כי אני חושב ששלום בית בלי אמונה הוא קשה מאוד. אני אסביר למה. אדם מתחתן עם אישה. קודם כל, מה זה נישואין בכלל? בדרך כלל אדם שמתחתן עם אישה, הוא מתחתן כדי למלות את הצרכים שלו. הוא רוצה שיהיה לו נוח בבית. אני לא יודע כמה מכם היו רווקים שנים רבות, אבל אדם רווק, חוץ מזה שהוא צריך אישה, קשה לו מאוד גם בחיים. אתה בא הביתה, לא נעים, אמא, אבא כבר, אתה רוצה בית פרטי, לחיות לבד, קשה מאוד. אז הוא מתחתן עם אישה. לצערנו הרב, כשזו המטרה, הסיכוי שהנישואים האלה הצליחו, הם נמוכים מאוד. יש שני אפשרות שהם יצליחו. אבל הם נמוכים מאוד, כי צריך להיות יותר מדי התאמה כדי שזה יצליח. ברגע שיהיה לו קצת קושי, אז הוא יברח לבית, להיות לבד. כשהקדוש ברוך הוא אמר, ועזב את אביו ואמו ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. והיו לבשר אחד. זו מילה מאוד חזקה. והיו לבשר אחד? זאת אומרת, אתה לוקח פה שני הפכים, שזה דרך אגב, היסוד הגדול ביותר בשלום בית. גבר שלא יודע מה זה אישה, אישה שלא יודעת מה זה גבר, הסיכוי שלהם להסתדר ביחד הוא כמעט שואף לאפס. אם אתה לא יודע, אם אתה נוהג על טרקטור ולא יודע איפה שמים ברקס, איפה נותנים גז, איפה מעבירים מילוכים, כנראה שהסיכוי שתצליח לנהוג ולהעביר את הדרך הארוכה נמוך מאוד. אם אתה לא יודע מה אישה צריכה ממך, והגבר והאישה לא יודעת מה הגבר צריך ממנה, הסיכוי שהם יסתדרו נמוך מאוד. אבל על זה אני אדבר בהמשך. קודם כל, שלום בית מתוך אמונה. שלום בית מתוך אמונה. כשאדם נושא אישה, הוא בעצם מתחתן עם מישהי שונה ממנו לחלוטין. חושבת שונה לגמרי ממנו. אוהבת דברים אחרים לגמרי ממנו. אישה נכנסת לבית, רואה מה שאתה לא רואה, גבר רואה מה שהאישה לא רואה. תמונה שונה לגמרי. האישה שמה לב לצבע של הווילון, איך זה מסתדר, מתאים עם הקרמיקה של הרצפה, כל מיני דברים של אסתטיקה ויופי. הגבר מסתכל רוחב, אם יוכל לשחק כדורגל פה, לא יוכל לשחק כדורגל, הוא מסתכל על דברים שונים לגמרי. ככה הראייה של הגבר. מי נתן לך את האישה? דבר ראשון שאנחנו צריכים לדעת, בורא עולם נתן לנו את האישה. למה אני מתחיל דווקא עם זה? כל אחד שמתחתן, בתחילת הנישואים, לפני החתונה, כולם רק מדברים על לתת והאהבה, והכל יהיה בסדר, ואנחנו באים, ואנחנו נתקן, ונסדר, ונסדר, ונסדר. הכל נראה ורוד. פתאום אחרי החתונה, אתה מגלה כל מיני פגמים שלא חשבת עליהם, ולא תיארת לעצמך, שישנם קודם החתונה. ואז מה קורה? אתה מאוכזב. ומה אתה מתחיל להעלות בהשערה שלך? פה מתחילות הבעיות של שלום בית. ההשערה שלך היא, עבדו עליי. עבדו עליי. אני חשבתי שאשתי היא כזו וכזו, היא מלומדת וכו', ופתאום גיליתי שאשתי היא ממש לא כזו. היא כזו וכזו וכזו, היא דברנית יותר מדי, היא עושה ככה וככה. וכן בעלי. לי סיפרו שבעלי יושב ולומד ומתמיד בתורה, אני רואה שהוא יושן 8 שעות, אני חשבתי שהוא יושן 6 שעות. וכו', כל מיני טענות שיש לה על הבעל. מתחילים להאשים את מי? את השטחנים, את הרבנים, את כל הסובבים שיש בעולם, כשהמסקנה יוצאת מזה, עבדו עליי, איך יוצאים מזה? איך יוצאים מזה? רבותיי יקרים, מי שסידר לנו את הבת זוג שלנו, זה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, בכבודו ובעצמו. כשהוא סידר לנו, הגמרא אומרת ששאלה אותה אישה חשובה, מטרוניתה, את רבי עקיבא, מה עושה הקדוש ברוך הוא מאז שברא את העולם? ענתה לו, מזווק זיווגים. ענה לה רבי עקיבא, מזווק זיווגים. רבי עקיבא היה יכול לענות הרבה הרבה תשובות אחרות. למה דווקא מזווק זיווגים? כי אחד הדברים היחידים בעולם שקורים לנו בחיים, שיש לנו טענות על הקדוש ברוך הוא, יש לנו טענות על הצד השני, זה בנישואין. לא קיבלתי את הזיווג המתאים לי והנכון לי. יש כל כך הרבה אנשים שחושבים ככה. אני יכולתי לקבל משהו הרבה הרבה יותר טוב, ותראה מה קיבלתי. אומר לך רבי עקיבא, הזיווג שלך
מלך מלכי המלכים בכבודו ובעצמו, הוא זה שנתן לך את הזיווג שלך. עכשיו, מפה אפשר לצאת לעבודה. למה חשוב שתבינו, רבותי יקרים, דווקא את הנקודה הזו בהתחלה? כי אם אדם חושב שהייתה טעות בזיווג, הוא לא ינסה לתקן, הוא ינסה לברוח. אם אדם מבין, בורא עולם מביא לי את האישה הזו, זה אומר שזו האישה הטובה ביותר בעולם בשבילי. עוד מעט נראה למה. עוד מעט נבין איך יכול להיות שאישה דברנית למשל, אישה דברנית, אתם יודעים, 10 קמין של שיחה ירדו לעולם, 9 לקחו אנשים, כך אומרת הגמרא. יש טוענים שבדור שלנו גם את האחד שנשאר לגברים יכול להיות שגנבו לנו מתחת לשולחן. היא אוהבת לדבר. היא אוהבת לדבר ולדבר ולדבר. אני שואל אותך, ריבונו של עולם, למה אתה נותן לי אישה שאוהבת לדבר? לא עדיף שאני אבוא הביתה, שלום, ערב טוב, אוכל ארוחת ערב, הילדים בסדר, מה צריך לקנות, מה צריך לעשות, תהי בריאה, שלום, הולך. מה אני צריך לדבר? למה כל דבר אנחנו... בוא נדבר על זה. בוא נדבר. לא דיברת איתי מספיק. למה הקדוש ברוך הוא נתן לנו? אני רק רוצה להדגיש לכם כמה זה חשוב בשבילנו הגברים. דווקא מה שהאישה צריכה זה הדבר הטוב ביותר בשבילנו. בשבילנו הגברים. ולמה? כשאתה מדבר, אתה בעצם מעניק ממשהו שקשה לך לתת. לשבת ולהקשיב עכשיו, דרך אגב, זה כל אישה בעולם. כל אישה בעולם. מי שלא עושה את זה עם אשתו, בסוף ישלם על זה. אין קיצורי דרך בחיי נישואים. יום אחד אשתך עכשיו עברה איזושהי מועקה בעבודה שלה, היא באה ורוצה לספר לך. ואתה גאון, הצלחת לעשות כל מיני תמרונים להתפטר מזה. היום לא, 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 לא שמעת את הצרות שעברו על אשתך בעבודה. מה אתה מרגיש? אתה מרגיש שאתה גאון? וואה, הצלחתי להתפטר מה... לשמוע עכשיו מה היה בעבודה, לא היה זה, והילדים לא אכלו זה, והעוזרת וככה, והגננת, והעוזרת, והפקידה, והבוס. אתה לא רוצה לשמוע. אתה תשלם על זה אחר כך. אין פטורים. למה? משהו חסר לצד השני. אבל זה נגיע בהמשך. אני רוצה קודם כל, לפני הכל, קודם כל להבין, הנישואים לא באים בגלל שהשטחן החליט. אם שמת טבעת על האצבע של הגברת, זה בורא עולם. בורא עולם מזווג זיווגים. ישנם זיווגים שהם ברכה גדולה מאוד. בדור שלנו אין הרבה כאלה. הארי הקדוש אומר שאין נשמות חדשות בדור שלנו. הארי הקדוש מסביר, אם אתה רואה לפעמים בני זוג שמסתדרים כמו זוג יונים. התחתנו בגיל 18-19, חיים באושר ואושר עד יום המיטה. הם לא מכירים את המושג של שלום בית. זה נקרא שורש נשמה אחת. נשמה חדשה. הקדוש ברוך הוא כשהוא בורא נשמה, הוא בורא אותה זכר ונקבה. כל נשמה בשורש שלה זה זכר ונקבה. כשהקדוש ברוך הוא בורא נשמה אחת כוללת, שזה זכר ונקבה, והם יורדים לעולם, אין להם ניסיונות של שלום בית. בדורות, ככל שהדורות עברו ועברו, פחות נשמות חדשות יורדות לעולם, יותר נשמות כבר שעשו כל מיני גלגולים. פעמים אתה, הגבר והאישה ירדו בגלגול הראשון שלהם, האישה הייתה אישה צדיקה, ירד שמיים, הכל היה בסדר, הגבר עשה קצת בעיות. הגיע לעולם האמת, הקדוש ברוך הוא אומר לו, תשמע, עשית קצת בעיות, יש לך בחירה או ללכת למקום לא טוב, או לחזור לנסות לתקן. הוא אומר, אני אחזור, אני אנסה לתקן. אבל אשתו לא ירדה איתו. אשתו לא ירדה איתו. כי היא בסדר גמור, למה שהיא תרד? מה עשה איתו חסד הקדוש ברוך הוא? מוריד לו נשמה קרובה אליו. משהו שדומה בשורשים, דומה לנשמה שלו. יכול להיות עוד כמה נשמות. עכשיו הסדר ביניהם, השילוב ביניהם, הוא יותר קשה. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כדי שנעבוד יותר קשה. כדי להגיע אל השלום הזה, אל השלווה, העבודה שלנו תהיה הרבה יותר קשה. אבל, השכר בהתאם. כשאדם מתחתן עם אישה שקשה להסתדר איתה ומגיע איתה לשלום, ודאי וודאי שהקדוש ברוך הוא ייתן לו שכר על זה בהתאם לקושי העבודה שלו. לכן רבותי היקרים, כשאדם קודם כל מתחתן ונושא אישה, הוא לוקח פה בעצם את החלק השני של הנשמה שלו ומנסה לאחד אותה כדי להגיע לתיקון של הנשמה שלו המושלם. המושלם. נכון שהקדוש ברוך הוא נתן אפשרות לחתוך את זה. נתן את המושג של גט. אבל יש דיון גדול בפוסקים שתדעו. על מה מתגרשים? על מה מתגרשים? מרן פסק בשולחן ערוך שמתגרשים רק אם הייתה עבירה חמורה ביותר. זאת אומרת, על זה שהאישה קצת מרימה את הכל, זו לא סיבה הלכתית להתגרש, אני לא אומר את זה בתור פסק. ככה המלצת כל גדולי ישראל, אני מתכוון לראשונים ולאחרונים. זה אומר, רבותיי היקרים,
שאנחנו והאישה שקיבלנו מעת בורא עולם, זה בעצם עיקר העבודה שלנו עלי אדמות, עיקר העבודה שלנו עלי אדמות, זה לדעת להסתדר עם הצד השני. כשהקדוש ברוך הוא מוריד נשמה, כל כך שונה, זה גם לנשים, אני פשוט מדבר אולי בלשון זכר, אבל זה בדיוק אותו דבר, גם לנשים. יש מושג בשלום בית שאומר, כשאתה בא לתקן לבניין שלום בית, אתה חייב להסתכל על זה כאילו אתה השם היחידי. אין עוד השמים, אתה השם היחידי. מה אתה יכול לעשות? אל תגיד לי הצד השני לא בסדר. מה אתה יכול לתקן? ככה אפשר יהיה לתקן. אם כל אחד יגיד מה השני צריך לעשות, אף אחד לא יעשה כלום. אז זה דבר ראשון, רבותי היקרים. כשאתה מתחתן, וזה יכול להיות גם שאתה עכשיו שומע אותי אחרי 20 שנה של נישואים, בוא ותחשיב עכשיו את היום הראשון של הנישואים שלך. שנה ראשונה, אומר החזון איש, שנה ראשונה נקי אלה ביתו. שנה ראשונה מאוד חשובה בחיי הנישואים. לצערנו הרב, לא מלמדים את החתנים ואת הקלות מה צריך לעשות בשנה הראשונה. וכשאין שנה ראשונה, היסודות לא טובים, השנים הבאות אחר מכן הן הרבה יותר קשות. אז אם לא היה לכם שנה ראשונה טובה, כמו שצריכה להיות שנה ראשונה, אז בואו נתחיל עכשיו את השנה הראשונה. עכשיו אנחנו נתחיל שנה ראשונה, יחד עם בן הזוג, בת הזוג שלנו, או יחד עם בן הזוג שלך, כדי שבעזרת השם נבנה את הבית כמו שצריך. ותדעו לכם רבותיי, אני אגיד לכם משפט מאוד פשוט. אין בעולם בית כמעט, חוץ מבעיות נפשיות מאוד קשות, שלא יכול להסתדר. אין כזה דבר. אין כזה דבר. יש מושג של אדם, זוג שלא רוצה לתקן את עצמו. אדם לא רוצה לתקן את עצמו. הוא לא מוכן לעבוד ולשפר את עצמו. לכן, אני היום מנסה להעביר לכם קצת מהדברים שיעזרו מאוד לשלום בית, מניסיון שלי הרבה שנים עם בני זוג, גם בבית שלי וגם אצל אחרים. לא נתקלתי במישהו שאמר לי שזה לא נכון, כולם טעונים שזה נכון, מה גם שכל הדברים שאומר לכם, הכל נמצאים בדברי חז"ל. אני אתחיל בזה שאני אשכנע אתכם כמה חשוב שלום בית. ברגע שאתם תבינו כמה זה חשוב, כמה חשובה האהבה ואחווה, שלום ורעות, יהיה לכם יותר ויותר סיבות לנסות לתקן את זה. זאת אומרת, לנסות להגיע לאותה מטרה של אהבה ואחווה, שלום ורעות. יש כמה סוגי זוגות. יש זוגות, בסטטיסטיקה, מתוך 100% נשואים, 30% עד 40% מתגרשים. כואב מאוד, אחוזים מזעזעים. אני מדבר אצלנו. אצל הגויים הבנתי שזה מגיע ל-55, 60 עד 70%. 70% גירושים. זה פשוט לא יאומן. עוד 30% רוצים להתגרש, אבל לא מתגרשים מכורח הנסיבות. ילדים, לא נעים, איפה אני אלך? אין לו מקום לברוח. ההורים שלו נפטרו, אם הוא יעזוב את אשתו הוא יהיה בודד, אז הוא מעדיף להישאר. 30%. 30, יש כמה נשאר לנו? 30% מתגרשים, 30% נשארים, 30% מסתדרים. מסתדרים. כמו שותפים שחיים בדירה, מסתדרים. מה זה מסתדרים? מגדלים ילדים ביחד, משלמים חשבונות, כל אחד הולך לעבודתו, מסתדרים. אוהבים? נו. 10% אוהבים אחד את השני וחיים ביחד לא בהרמוניה אלא באמת באהבה. אהבה, אוהבים אחד את השני. אוהבים אחד את השני, זה אכפת להם, מה שאומרת התורה, ועזב את אביו ואימו ודבק באשתו והיו לבשר אחד. בשר אחד זה אומר כשכואבת לך היד אתה מיד לרץ לרופא כי אתה אוהב מאוד את הגוף שלך. כשכואבת לאשתך היד אתה מיד דואג שהיא תגיע לרופא כי אתה מרגיש כאילו כואבת לך היד. כשלא נוח לך, לא נוח לך. כשטוב לה, טוב לך. וכל מגמתך בחיים זה לעשות טוב לצד השני. זו נקראת אהבה, 10% בלבד. לא עכשיו, שאלות לא עכשיו. חם לי נורא, יש פה איזה מזגן או משהו?
כן, כן, עם הרגל של אשתי. כן, מחילה, פשוט... אה? אז חם לי בגלל זה. טוב. לא, לא. אני טוען, רבותיי יקרים, שאדם יכול להגיע להיות מעשרה אחוז, מאותם 10% אנשים שלא רק מסתדרים ביחד, אלא אוהבים. ומי שלא יעשה את זה, מי שלא יעשה את זה, ולא ישתדל להגיע למדרגה של באמת להתאחד ולהיות אחד, והיו לבשר אחד, אחרי 120 הקדוש ברוך הוא יבוא אליו בטרוניה ויגיד לו, למה נתתי לך תורה? נתתי לך ספר הוראה? נתתי לך את הדרך הנכונה להגיע למצב שאתה יכול להגיע לאהבה ואחווה, שלום ורעות. למה לא עשית? למה לא שיפרת? למה לא תיקנת? למה לא ניסית לעשות טוב לצד השני? אנחנו באים לקדוש ברוך הוא, אני קורא לזה אמונה תמימה בחיי הנישואים. אנחנו באים לקדוש ברוך הוא ואומרים לו, ריבונו של עולם, תעשה לנו טוב. בעצם רוב ככל הבקשות שלנו מהבורא יתברך זה, תן לנו חיים טובים. תן לנו חיים קלים בזה וחיים קלים בזה, חיים שמחים בזה, שיאהבו אותנו ויתנו לנו ויפנקו אותנו, שיתנו לנו מתנות, שיתנו לנו דברים, שהכסף יהיה בקלות, שהבריאות יהיה בקלות. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא טוב, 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 טוב. כולה חלון ביקשתי, מה קרה? אז כשאתה יהודי יקר מתפלל בשומע התפילה ואומר, ריבונו של עולם, תן לי פרנסה ברווח. ריבונו של עולם, תן לי בריאות טובה. ריבונו של עולם, תן לי למצוא חן בעיני הסובבים אותי. שואל אתך הקדוש ברוך הוא, ומה איתך? אתה ניסית לעשות טוב לצד השני? ניסית לעשות טוב לצד השני? אתה חושב מתישהו איך אני יכול להגיע הביתה ולשמח את אשתי כדי שלה יהיה טוב? שאשתי תקום בבוקר, או בעלי יקום בבוקר, ואני עכשיו יחשוב איך לשמח שלה יהיה טוב. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה תחשוב שלצד השני יהיה טוב, אני אעשה לך טוב. אבל כל עוד אתה חושב רק שלך יהיה טוב, ולא לאחרים יהיה טוב, למה שיעשה לך טוב? אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כמו ששמעתי חידוש יפה, אותם אוזנו משמוע התורה, גם תפילתו תועבה. לפעמים בן אדם נכנס לשיעור, בשם הגאון מווילנה. אדם נכנס לשיעור, שומע את הרב מדבר, אומר, את זה שמעתי כבר, לא צריך לשמוע, יוצא החוצה. יעני, הדברי תורה משעממים אותו. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מידה כנגד מידה. כשהוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, ואומר לו, ריבונו של עולם, תן לי בריאות. אומר לו הקדוש ברוך הוא, את זה שמעתי כבר. נקס, תעביר את זה הלאה. מי שלא רוצה לשמוע מאחרים דברים משעממים, הקדוש ברוך הוא גם לא ישמע אותו כשהוא מספר דברים משעממים. מידה כנגד מידה. אם אתה רוצה לדעת כמה הקדוש ברוך הוא עומד להשפיע עליך השבוע, זה לפי המצב רוח של אשתך. אם עשית לה מצב רוח טוב, וכשהיא מבקשת משהו, אתה קודם כל אומר לה כן. בבקשה אשתי היקרה, קודם כל כן. דרך אגב, אתה יודע, לפעמים האישה יש לה בקשות, היא באה אומרת לך, אני רוצה לקנות דירה חדשה. למה לא? יש את זה לנשים לפעמים. לא קשור למציאות, לא קשור שאין לנו מה לאכול, ולא קשור לזה. אני רוצה לקנות דירה חדשה. אז יש בעלים, יש בעל אחד אומר לה, איפה אחת חושבת? מה את מדברת? מה עולה על דעתך בכלל? ויש בעל אומר, ודאי יקירתי, אני דווקא, למה רצית ארבעה? אני חשבתי לקנות לחמישה חדרים. חמישה חדרים. אבל בואי נבדוק כמה כסף. בואי נראה, יש לי פה 15 שקלים. רגע, אני חושב שיש לי פה עוד איזה צ'ק שקיבלתי על 100 שקל מזה. ביטוח לאומי יגיע חודש, 970 שקל. בואי נבדוק אם אנחנו יכולים לקנות דירה. כמה חבל. כמה חבל שאנחנו לא יכולים לקנות. מאוד רציתי לקנות לך דירה. בסוף לא תקנה, נכון. אבל איך הגשת את הדברים? עשית את זה בצורה יפה. הבעל אומר לי, אשתו, תעשי לי טוב, אני בא הביתה היום, תעשי לי איזה משהו ככה בשרי טיים. והאישה לחוצה, אין לה זמן. אז היא יכולה עכשיו להתנפל עליו ולהגיד לו, איזה בשרי, אתה כל הזמן רק בשר בראש שלך, אתה בא, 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 בא. והאישה אומרת, למה בשרי? אני צריכה להכין לך ארוחת של שבת, דגים ובשר. אבל בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא ייתן לי זמן. אני מאוד רוצה לשמח אותך. זה שאני רוצה לעשות טוב לאחר. אתם יודעים, רבותיי יקרים, אני שואל אתכם שאלה. תהיו אמיתיים עם עצמכם. למה לא לעשות טוב לאחר? למה?
לא חרם על הבן אדם? יש לך בן אדם שחי איתך. אני קצת קופץ, אני קצת מדלג, אבל זה משהו שמפריע לי מאוד. אני שואל בן אדם, את אוהב את אשתך? אומר לי כן. אישה טובה? בוודאי אישה טובה. מתי אמרת לה שאתה אוהב אותה? אמרת לה שאתה אוהב אותה? הודעת לה את זה? אומר, בטח, אחרי החתונה אמרתי לה, אשתי היקרה, אתה טוב, יפה בנשים, אין כמוך בעולם, את יפה. אם זה ישתנה, אני אודיע לך. בינתיים הודעתי לה. אני שואל אותו שאלה, שואל אתכם שאלה, תגידו לי אתם. האישה מאוד צריכה את זה, צריכה מחמאות. נדבר על זה בהמשך, כמה האישה צריכה מחמאות. האמת, כולנו צריכים מחמאות, גם אנחנו צריכים מחמאות. אמנם לא אותה מחמאות, האישה שתבוא להגיד לבעלה, בוא נע, אתה יודע להתאים את העניבה, לכיפה, משהו מדהים. איזה מחמאה הזאת? מה יעזור לי עכשיו שאני מתאים את הכיפה לעניבה? זה לא מעניין אותי. אבל אישה, זה כן מעניין. זאת אומרת, המחמאה צריכה להיות בהתאם. כל אחד צריך לקבל את המחמאה שלו בהתאם. אבל אני שואל אתכם שאלה. בוא נרים מצלמה עכשיו הביתה, אנחנו מצלמים מלמעלה. אתה נכנס הביתה. מסתובב 3 שעות בקירוב ליד אשתך. יכולת להגיד מילה טובה, מילה אחת. מילה אחת. אתם יודעים כמה מילים יפות אפשר להגיד ולשמח את האישה? אתם יודעים כמה מילים טובות אפשר להגיד לאישה בשעה אחת? סתם. להגיד לה, איזה יופי את יודעת להתאים את הכיסוי ראש לחצאית. היא שמחה, האישה אוהבת את זה. עשית טוב ליהודי. למה לא נתת לה את זה? לא מגיע לה. אוי, אני אוהב את התשובה הזאת. לא מגיע לה. תרשום בפנקס ממי, תרשום טוב טוב. כשאתה תבקש מבורא עולם, אתה יודע מה התשובה תהיה? לא מגיע לך. אל תתלונן למה אתה לא מקבל. יכולת לעשות טוב ליהודי. יכולת, טוב, זה כבר הכרת הטוב, אני מתפזר קצת, זה נכון, אבל באמת, אני רק, לפני שאני אכנס לכל הפרטים של שלום בית, יכולת, אשתך הכינה לך אוכל. איזה כפויות טובה לפעמים יש לבן אדם. לא משנה, עשתה לך חביתה, באת בערב, לא יצא לה עכשיו להכין לך ארוחה פינוקים, עשתה לך חביתה. חביתה לוקח 3 דקות, לחמם קצת מרגרינה, שמן, אני יודע, לשים ביצה, להפוך אותה, ולהכין לך חביתה. היא לקחה 3 דקות מהחיים שלה, לקחה 3 דקות, נתנה לך אותם מתנה לבעלי היקר. 3 דקות. אפשר להגיד מילה טובה? אפשר להגיד מילה טובה. אשתי היקרה, באמת טעים. מודה לך, תודה רבה. הרבו כמותך בישראל. אתה יכול לשיר לה גם את כל אשת חיל, אשת חיל ממצא, ורחוק מפני מקרא. לא צריך, לא צריך לשיר שאשת חיל. תן לה מילה טובה. כמה טוב תעשה לה במילה טובה? ממש תעשה לה שמחה גדולה בלב. למה לא עשית? למה לא עשית? לא בא לי. אני לא מצב רוח טוב לתת. הרבה פעמים, לפעמים אתה לא מצב רוח עכשיו טוב לתת מחמאות. לא בא לך עכשיו, מה מחמאות? היום היא לא עשתה לי כביסה ולא עשתה לי זה. איזה מחמאה? אומר הקדוש ברוך הוא, גם לי לא בא לתת לך. זאת אומרת, אנחנו, רבותיי היקרים, יכולים לעשות בהתאמצות קלה מאוד. קלה מאוד, מאוד, מאוד. משהו כל כך טוב לזולת, אנחנו מתקמצנים ולא עושים את זה. אומר הקדוש ברוך הוא, למה שאני אתן לך? תדעו לכם, רבותיי היקרים, אני מדבר על שלום בית היום, אבל זה לא קשור לשלום בית. זה קשור לכל החיים שלנו. זה קשור גם לחינוך ילדים, גם לשלום בית. מי שלא יודע בשלום בית, הוא לא יודע לחנך את הילדים שלו. אי אפשר לאדם להיות רע בבית וטוב בחוץ. אין כזה דבר. אם אתה רע בבית עם אשתך, אתה רע בחוץ, אתה רק משחק משחק בחוץ. אם אתה חושב שאתה תצליח לה, עם אשתך לא להסתדר, ועם הילדים שלך כן להסתדר, אתה טועה, כי אם אתה לא יודע להעריך בן אדם אחר, ולכבד בן אדם אחר, גם את הילדים שלך לא תדע לכבד. כי משהו לא בסדר אצלך בהסתכלות. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, לא טוב היות האדם לבדו. לא טוב לך להיות לבד. אני הייתי אומר, טוב מאוד להיות לבד. לכאורה. מה רע להיות לבד? יש לך שקט, אתה בא הביתה, אתה יכול ללמוד תורה. אדם שרוצה להיות תלמיד חכם, מה יותר טוב? שיהיה עם אישה או בלי אישה? לכאורה בלי אישה. אם מישהו ידאג לך לאוכל, בישיבה, ואתה יושב ולומד תורה. למה לא טוב להיות האדם לבדו? סיבה מאוד פשוטה, רבותיי היקרים. אם אתה לבד, אתה לא מתקן את עצמך, אתה נשאר אגואיסט. אתה לעולם לא תתקן את מידת הכעס שלך, כי אם מישהו יעצבן אותך, אתה פשוט עוזב אותו. אתה כועס עליו והולך. אתה לא תרגיש צורך. אם אשתך תכעס עליה, אין לך לאן לברוח. אתה חייב לתקן את זה. אתה לא יכול לתקן את מידת הקמצנות שלך.
כי אם אתה קמצן עם מישהו אחר, אתה פשוט לא תהיה חבר שלו יותר. אין בעיה, אני לא חבר שלך יותר. אבל אם אשתך אתה קמצן, אין לך לאן לברוח, אתה חייב לתקן. אם יש לך מידת גאווה חלילה, לאן תברח מאשתך? אשתך תדאג לטפל בך. היא תדאג להראות לך את הגאווה שלך. ותדעו לכם, לדעתי, ככה אני מסתכל על פני הדברים. אין מריבה בעולם שגבר מנצח. תמיד הגבר יפסיד. תמיד הגבר יפסיד. כי אם ניצחת מילולית, אז היא התחילה לפקוט. היא התחילה לפקוט, הפסדת. מה אתה עושה עכשיו? עכשיו לך תשכנע אותה. עדיף לא עדיף שתשתוק לפני כן. בשביל מה אתה רב? מה אתה חושב? שתהיה אבו עלי, תנצח אותה, תהיה גיבור, תנצח? דברי חכמים בנחת נשמעים. דבר ממש חשוב מאוד, רבותיי יקרים. הקדוש ברוך הוא, המשנה בו קצין אומרת, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מהשלום. לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מן השלום, שנאמר, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. כשהקדוש ברוך הוא רוצה לתת ברכה לבן אדם, צריך כלי להחזיק את הברכה הזאת. הכלי שיחזיק את הברכה הזו קוראים לו השלום. השלום הראשוני, כמו שאמר רב תימני גדול, מתל אביב, מפורסם, אמר, אם כל העולם כולו יגיד עליך שאתה צדיק, ואשתך תגיד עליך שאתה רשע, תדע שאתה רשע. אם כל העולם יגיד עליך שאתה רשע, ואשתך תגיד עליך שאתה צדיק, תדע שאתה צדיק. כי היא יודעת באמת מי אתה. היא יודעת את הפנימיות האמיתית שלך. אותו דבר לגבי אישה. ישנה אישה, כל היום קוראת תהילים. הולכת כיסוי ראש מלא, בגדים למעלה, אבל מבזה את בעלה. זאת תורה? זאת תורה? הייתי בארצות הברית. בעצם זוג ש... יש ביניהם בעלות משלום בית. זוג מה שנקרא חרדים. אני קורא לזה חילול השם. חילול שם שמיים ברבים. אחת הבנות שלהם, טענה להורים שלה שהיא רוצה להיות מודרנית. היא רוצה להיות מודרנית. מודרנים זה נקרא דתי לייט. דתי לייט. כזה שומרים ולא שומרים. דתי לפי דעתי. מה שנוח שומרים, מה שלא נוח לא שומרים. שאלה אותה האמא, למה, מה? מה רע אצלנו? למה את רוצה להיות כמוהם? כשאני הולכת לחברה שלי, להתארח אצלה, והם מודרנים, אני שומעת את האבא מדבר לאמא בכבוד. מדבר עליה בנחת. האמא עונה לבעל בכבוד. יש בבית שלווה. קוראים לזה אנרגיות חיוביות. יש אנרגיות חיוביות בבית. כשאני באה לפה, אני שומע צעקות. אני מעדיפה להיות מודרנית כדי שיהיה לי שלווה בבית מאשר להיות חרדית ושיהיה לי צעקות. זה, רבותיי היקרים, חילול שם שמיים ברבים. אנחנו שקיבלנו את התורה, אנחנו שהתורה מלמדת אותנו מעל הכל, ואהבת לרעך כמוך, ועזב את אביו ואמו ודבק באשתו והיו לי בשר אחד, אותנו שהתורה אומרת שאדם ואשתו צריכים להיות גוף אחד, אנחנו לא יודעים, אנחנו שמתפללים שלוש תפילות ביום, שמשתדלים להדר ולהחמיר, או לא אוכלים בשר מסוים, אוכלים רק בשר בהכשר מסוים, כשזה מגיע לדבר כל כך מהותי, דווקא שם אנחנו נופלים. אני הייתי אומר, עדיף לאכול בשר רבנות, ולהיות בשלום בית, כי בשר רבנות זה לא טרף, זה כשר, מאשר לאכול בדצים, ולהרוס חס ושלום, ובבית להתנהג, לא כמו בן תורה, לא כמו יהודי. אתה רוצה להדר, אתה רוצה להחמיר, בואו אני אתן לכם חומרה, רבותיי היקרים, שאני אומר לכם שזה נעשה נחת רוח לקדוש ברוך הוא, אין לי צל של ספק יותר מכל חומרה אחרת שבעולם. תעשה את אשתך מאושרת. תעשי את בעלך מאושר. זו חומרה אמיתית. תעשה לבן אדם שיהיה לו נוח בחיים. זה לא רק בן אדם לקדוש ברוך הוא, זה גם בן אדם לקדוש ברוך הוא, וגם בן אדם לחברו. ויותר מזה אני אגיד לכם, זה יותר קשה. כשהאישה מרימה על בעלה את הכל, או בעל מרים על אשתו את הכל, להבליג ולשתוק, הרבה יותר קשה מאשר לעבור ליד חנות פלאפל ולא לאכול, כי זה לא בהכשר שלך. אפשר להיגבר על זה, לא לאכול בפלאפל, לא לאכול את אותו סטייק שרצית לאכול. אבל להגיע למצב שמגיע ויכוח ופגעו לך בגאווה, שדרך אגב,
כל הבעיות בשלום בית, כל הבעיות בשלום בית, כולם, ללא יוצא מן הכלל, ללא יוצא מן הכלל, נובעות ממידת גאווה. אין בזה צל של ספק. כל אחד במינונים שונים, כל אחד בדברים שונים, אבל בעיות בשלום בית נובעות ממידת גאווה. אם אדם היה בא לחיי הנישואים עם ענווה אמיתית, ענווה אמיתית, זו עדיינו, אשתי עשתה לי את הטובה הכי גדולה בחיים שהתחתנה איתי. אני לא ראוי לה בכלל. היא הרבה הרבה יותר טובה ממני. זה ענווה, ככה דיברנו, אם אתם זוכרים, הסברנו, מה זה שפל? משה, והאיש משה ענב מאוד מכל האדם אשר על פני האדמה, היה שפל וסבלן. מה זה שפל? נמוך. נמוך זה אומר, אשתי הרבה יותר טובה ממני. ואם היא צעקה עליי, כנראה מגיע לי. ואישה מסתכלת על בעלה ואומרת, בעלי הכי טוב בעולם, אני הרבה פחות טובה ממנו. ואם הוא צעק עליי, כנראה שמגיע לי. כששני הזוג במידת ענווה, אין סיכוי שהם יגיעו למריבה. כי כל אחד רק רוצה לשמח את הצד השני, כי הוא מרגיש שקיבל מתנה. אבל איפה מתחילה הבעיה? שכל אחד חושב שהוא עשה טובה לצד השני. כל אחד חושב, אשתי צריכה להודות ביום הנישואים שלנו, לעשות סעודת הודיה, הלל, וללכת לכותל המערבי ולהודות לקדוש ברוך הוא על זה שהיא זכתה להתחתן איתי. אותו דבר האישה אומרת על בעלה, בעלי זכה להתחתן דווקא איתי מכל אנשים שבעולם הוא צריך להודות להשם יתברך. כששם מתחילה הבעיה, כל אחד חושב שהוא צודק. אז שכינה שורה בבית, רבותי היקרים, הכל שורה בבית. אני יודע שלפעמים בן אדם אומר, עזוב, דבר איתי אמונה. אנשים רוצים שאני אדבר על אמונה, אמונה, אמונה. זאת נקראת אמונה. אם אנחנו חושבים שאנחנו מאמינים בבורא עולם, אבל יכולים לפגוע בבנים שלו, אנחנו לא מאמינים בבורא עולם. כמו שאמר הבעל שם טוב הקדוש, שלוש אהבות יש בעולם. אהבה ראשונה לקדוש ברוך הוא. אהבה שנייה לתורה הקדושה. אהבה שלישית לבנים של הקדוש ברוך הוא. לא ייתכן בעולם אהבת הבורא יתברך בלי אהבת הבנים שלו או בלי אהבת התורה שלו. אם אתה לא אוהב את הבנים של בורא עולם, אתה לא אוהב את הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו. אי אפשר להגיד אני מאמין בבורא עולם ב-100%. אני מאמין בבורא יתברך ב-100% ומצד שני להגיד את הבת שלו או את הבן שלו אני לא אוהב. זה לא הולך ביחד. להגיע ל-10%, רבותיי היקרים, זה השאיפה של כל אחד ואחד מאיתנו. כל אחד רוצה וצריך ואמור להגיע להיות מ-10%, שהלוואי שיתרבו 10% האלה, 10% שבעזרת השם נהיה באמת בתוך הבית שלנו, באהבה ואחווה, שלום ורעות. לא שותפים בבית, אלא אוהבים בבית. עכשיו רבותי היקרים, חוץ מזה, עוד דבר, עוד נקודה נוספת, לגבי הפרנסה. פרנסה, הקדוש ברוך הוא תלה את הפרנסה בשלום בית. לא יודע למה, אני יודע למה. אבל ככה הקדוש ברוך הוא החליט. הקדוש ברוך הוא החליט, כמו שאומרת הגמרא במסכת בבא מציעה, אין הברכה שורה בביתו של אדם, אלא בזכות אשתו. אני חוזר. אין הברכה שורה בביתו של אדם, אלא בזכות אשתו, שנאמר, ולאברהם עטיב בעבורה. הגמרא דורשת מהפסוק ולאברהם עטיב בעבורה, שמלך מצרים עטיב לאברהם בעבור שרה, שגם הקדוש ברוך הוא מטיב לאדם, לאדם בפרנסה או בדברים אחרים, בגלל אשתו. היינו דאמר רבה לתלמידיו, תיקרו את הנשים שלכם כדי שתתעשרו. הקדוש ברוך הוא, זו החלטה שלו, החליט שהשפע של האדם תלוי באיך הוא מייקר את אשתו. ודרך אגב, התפקיד של האישה זה רק לא להפריע. כי לפעמים, לדוגמה אני אתן, זה ככה משהו שקופץ לי, אני חייב לומר אותו, האישה, שתהיה בריאה, היא דואגת מאוד מאוד שבעלה לא יהיה עשיר. הוא אומר לה, אשתי היקרה, אני רוצה לקנות לך תכשיט, לא צריך, אני רוצה לקנות לך פרחים, לא, קנה לה פרחים, קנה לה פרחים, התאמץ, התגבר על היצרה שלו, גם הקמצן שחרר כמה שקלים, וגם התאמץ, הלך לחנות, עד שעשה את כל המאמץ הזה, ואני עומד מאחריו ודוחף אותו, לך תקנה, לך תקנה, לך תקנה, לך תקנה, מגיע הביתה, אומרת לו,
למה פרחים? זה הרי עוד שבוע התקלקל. לא חבל על הכסף, לא יכולת לקנות זה, ולא יכולת לקנות זה. כל אחד והניסיון שלו. כל אחד והניסיון שלו. גברת יקרה, הבן אדם עשה מאמץ. עשה מאמץ. תלמדי להעריך גם את מה שהצד השני עושה. לפעמים אנחנו אומרים שחסר לנו, חסר לי, חסר לי, חסר לי, עד שבא הבעל אומר, את יודעת שאת מאוד יפה היום? אתה סתם משקר. אוקיי, נכון, אני באמת משקר, אני לא אגיד לך יותר. למה? באמת? בוא תספר לי על זה, כן, באמת, למה אתה חושב? שכנעי אותו, דרבני אותו, הבן אדם קצת עשה השתדלות, קשה לו לדבר, קשה לו להוציא מילה טובה. אז זה שני צדים במטבע, אז לכן נשים יקרות, גם כשאני מדבר לגברים, לא להפריע בבקשה. לקבל, לדרבן אותו, כן, בוא בא לי, בוא תספר לי כמה באמת אתה אוהב אותי, כמה אתה רוצה לזה, כמה אתה... לפעמים בן אדם קשה לו, לא בן אדם, לא נולדתי בטבע של לדבר. אני חוזר לעניין של הפרנסה. אומרת הגמרא, למה הקדוש ברוך הוא תלה את הפרנסה בשלום בית? למה דווקא בשלום בית? דרך אגב, אתם באים לבקש ברכה מהרב לפרנסה? לפני שאתם באים לבקש ברכה מהרב לפרנסה, תדאגו שהבית שלכם בשלווה, באהבה אמיתית. למה? זה כמו שאני אומר לך, אתה בא לזה, אומר לו, אפשר לקבל כדור אקמול, כשלא אכלת אוכל היום. אתה קודם כל צריך לאכול אוכל, ואחרי זה, אם לא עזר לך אוכל, תאכל כך כדור אקמול. והם אנשים רוצים הוקוס פוקוס, פרנסה, בבר, כסף, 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 אבל הבית סדום ועמורה, השם ירחם. הקדוש ברוך הוא אמר, אין הברכה שורה בביתו של אדם, אלא בזכות אשתו. קשה לך? נכון. זה מה שבאת לעשות בעולם, זה מה שבאת לתקן בעולם. באת לתקן את הדברים שקשים לך. למה הקדוש ברוך הוא תלה את הפרנסה דווקא באישה, רבותיי היקרים? מסיבה מאוד פשוטה. האישה עיניה תלויות בבעלה. עיניה תלויות בבעלה. גבר יוצא לעבודה. היום גם אישה יוצאת לעבודה, אבל מה שהיה בדורות הקודמים, כן? גבר יוצא לעבודה, בזהת אפיך תאכל לחם. מביא, בזהת אפיים אוכל תאכל לחם. 500 שקל, היום להרוויח 500 שקל, זה לא קל. אני מדבר עכשיו נגיד את העבודה, שיפוץ. מישהו אמר לך, בוא תצבע לי את החדר, תקבל 500 שקל. צבעת את החדר 3-4 שעות, קיבלת 500 שקל. הגעת הביתה, האישה אומרת לך, אני צריכה לקנות סמלה, יש מחר חתונה. כמה זה עולה? 500 שקל. 3-4 שעות עבדת, האישה בשנייה אחת לוקחת לך את 500 שקל. בלי להזיע, בלי להתרגש גם יותר מדי. נו, מה לעשות? עשים לה עולה 500 שקל. זה פר או לא פר? נשמע לא פר. אבל כך דרכו של עולם. אתה מפרנס את האישה, אתה אמור לפרנס את האישה. אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אתה עומד במבחן. תקשיבו טוב, זה מבחן אמיתי. כל אחד ואחד מכם יעמוד בו בחיים. זה לא חייב להיות 500 שקל, זה יכול להיות גם 50 שקל. זה יכול להיות גם בכל דבר אחר שאתה יכול לייקר אותה. אתה יכול לקנות לגלידה, שאתה חוזר מהעבודה, עצרת, קנית על גלידה, גלידה. ואתה אומר לאשתי יקרה, תראי, אין לי הרבה כסף לייקר אותך, אבל כל כך רציתי, הייתי חייב לקנות לך משהו. 2 שקלים קנית, אל תגיד לה שזה 2 שקלים. לא צריך להגיד כמה זה עלה. תקנה לה 2 שקלים. אבל מה, 2 שקלים, אני עבדתי עליה, מה פתאום שאני אתן לה את זה ככה בחינם? שימו לב מה שקורה עכשיו. אומרת הגמרא ככה. עיני האישה נשואות אליך לבעל, תביא אוכל. אם אתה תקשה עליה ותגיד לה, למה 500? את יודעת כמה קשה עבדתי בשביל 500? תחפשי סמלה ב-300. אבל זה לא ייראה יפה. נו, אז מה אם זה לא ייראה יפה? ואתה מוצא כל מיני תירוצים כדי לסבן אותה שהיא תיקח ב-300. יפה מאוד. זאת אומרת, אתה מתקמצן על מי שתלוי בך. אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תלוי בי, נכון? אתה לעיניך למי נשואות? בורא עולם משתבח שמולד. כשאתה רוצה פרנסה, למי אתה נושא עיניים? לקדוש ברוך הוא. כשאתה תישא אליי עיניים, ואתה תלוי בי, איך שאתה נתת לצד של השני, של אשתך שתלויה בך, אני אתן לך שאתה תלוי בי. אם נתת בכיף, ואמרת, אשתי היקרה בשמחה רבה, זו המצווה שלי לתת לך, אומר הקדוש ברוך הוא, גם אני אתן לך בשמחה רבה. ודרך אגב, זה גם עם הילדים. גם עם הילדים. הילד צריך כלמר, הילד צריך ספר, הילד צריך כל מיני דברים לבית הספר, או בגדים מסוימים. יש אבא קמצן, מוציא לו את הנשמה, שהוא נותן לו כסף. למה לא ולמה כן? תקנה, כך נעליים ישנות, כך נעליים חדשות. הוא קונה לו את הספר, אבל הוא נותן לו כזאת הרגשה לא טובה. גם אתה תקבל כסף בזעת הפכה. מידה כנגד מידה. וזה אחד לאחד, תדעו לכם.
אתה לפעמים הולך להביא פרנסה הביתה וקשה לך. אתה רוצה לסגור עסקה, אתה עובד כל כך קשה, והעסקה לא נסגרת. ועוד פעם ועוד פעם, עד שאתה מרוויח את כמה שקלים שלך, יוצא לך הנשמה. כמה קשה להרוויח את הכסף. תבדוק כנראה שגם אתה, עד שאתה נותן לאחרים באותה מידה אתה נותן. לכן רבותי היקרים, בית, שלום בית. שלום בית זה שכינה שורה. כששכינה שורה בבית, כששכינה שורה בבית, הקדוש ברוך הוא שורה, אתם יודעים מה הוא מביאה איתה? מביאה איתה את הכל. לא צריך להביא פרנסה הביתה. לא צריך להביא בריאות הביתה. לא צריך להביא שמחה הביתה. לא צריך להביא כלום. צריך להביא את השכינה, את בורא עולם הביתה. אם בורא עולם נמצא אצלכם בבית, לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה לישראל יותר מהשלום. אתם יודעים מה אומרים חז"ל? תראו מה כוחו של שלום. כשדוד המלך יצא למלחמה, דוד מלך ישראל היה מלך הצדיק ביותר של עם ישראל. היה יוצא למלחמה, היו נהרגים. לא הרבה, אבל נהרגים. שניים, שלושה הרוגים. היו נהרגים באבונות הרבים. כשאחאב מלך ישראל, שהיה מלך רשע, היה יוצא למלחמה, לא היה הרוג אחד. אחד אפילו לא. לא היו הרוגים. ולא רק זה, היו עובדי עבודה זרה, והיה להם שפע, שאומרת הגמרא, כל חיטה הייתה כמו כליה של שור. כזה גודל חיטה. כמו מזמן המרגלים. שואלים המפרשים למה. אתם יודעים מה התשובה? בזמן אחאב היו רשעים, היו עובדי עבודה זרה, אבל לא היו אוהבים אחד את השני. מעריכים אחד את השני. מכבדים אחד את השני. רוצים איך לעשות טוב לצד השני, ולא רק איך לקחת מהצד השני. זה, אני רק מנסה לשכנע אתכם, כדאי לכם להשקיע בשלום בית. תשקיעו בשלום בית, ואם תגידו זה בלתי אפשרי, תדעו לכם שאתם לא מכירים את בורא עולם. מי שירצה יעזור לו הקדוש ברוך הוא, בורא עולם הוא כל יכול. אין דבר שהוא לא יכול. הוא לא יכול לתת לך את השכל, לתקן את עצמך כדי להגיע לזה. כל מה שאנחנו צריכים לעשות, רבותיי היקרים, זה רק לרצות. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לרצות שלום בית, לרצות לחיות באהבה אמיתית, והקדוש ברוך הוא כבר ייתן את האהבה. ייתן לך את עשייתה דשמיה. ייתן לך את הכלים. אתה יודע איך הוא ייתן לך את הכלים? יש שני סוגי כלים שהקדוש ברוך הוא יכול לתת. ועל זה אנחנו מתפללים. יש בן אדם שיש לו מידות רעות. מידות רעות. מה זה מידות רעות? בעברית פשוטה קוראים לזה אגואיסט. רק רוצה לקחת. זה לא יאומן. לפעמים אני רואה כאלה דברים, אני מזדעזע. בן אדם יושב לסעודת שבת. ואשתו מקרקרת סביבו. ודואגת לו סעודת שבת כיד המלך. חי סלטים, 18 סלטים. יש מנהג של כמה קהילות, 18 סלטים. עשתה לו 18 סלטים. דגים, 2-3 סוגי דגים. בשר, אני לא יודע כמה אפשר לאכול, אבל באמת, אני ראיתי את זה בעיניים. בשר, אחד עוף, אחד בשר בקר, אחד קציצות. שכבודו אולי יהיה לו, לא יבוא לו ללעוס את הבשר, תאכל קציצה או עוף. ואחרי זה עוגות, מרמולדות, פיצוחים וכל מיני מטעמים. הבן אדם ישב בלאה, השתבח שמולד. תודה רבה, הוא לא אמר. תודה רבה, הוא לא אמר. יושבים הילדים, מה לומדים מאבא כזה? אתם יודעים מה לומדים מאבא כזה? באנו לעולם רק כדי לקחת. רק לקחת. תאכל, תבלה, תהנה, ותלך. אני שואל אתכם, רבותיי היקרים, הבן אדם הזה צריך טיפול. צריך טיפול. יש שתי אפשרויות שהקדוש ברוך הוא יטפל בו. שתי אפשרויות. יש את הדרך הקלה ואת הדרך הקשה. הדרך הקשה זה שאשתו תחזיר לו. וכשאישה מחזירה זה כואב. יהודה זה כואב. יהודה אל תתעסק. כשהאישה מחזירה זה כואב. אוי זה כואב. מה שהיא לא תעשה זה כואב. היא תציק לך ותחפש אותך וכו' וכו' וכו'. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? כי הוא אוהב אותך. איך הוא אוהב אותך? איך אתה מראה שהוא אוהב אותך? הקדוש ברוך הוא אוהב אותך ורצה לתקן אותך שתתחיל להגיד תודה רבה. אז הוא שולח עליך
משלחת, מלאכים רעים, מלאכי זה, כל הצרות שבעולם, וצעקות, ובלגן, אולי כבודו יבין, יש פה עוד בן אדם בעולם שצריך להתעניין בו. יש את האפשרות השנייה. ישלח אותך לשיעור, תלמד להיות בן אדם טוב, תעבוד על המידות, תתקן, וישתבח שמו לעד. אז הבחירה היא בידינו. או שאנחנו נעשה את זה בדרך הטובה והנכונה. נלמד, נתקן, נלמד מה הצד השני נותן, מה הצד השני רוצה. נחשוב על הצד השני. כשנחשוב וניתן לצד השני, הקדוש ברוך הוא יחזיר לנו חזרה. אבל אם לא, יש את הדרך השנייה. אז אני עכשיו בעזרת השם מנסה לתת ללמד, ללמוד וללמד את הדרך הנכונה שאדם צריך לדעת להתנהג בביתו. ואני אומר לכם בוודאות, רבותי היקרים, בוודאות מוחלטת. התורה הקדושה נותנת לנו את כל הכלים לדעת להתמודד כדי להגיע לפסגת האושר בבית. ואם אתה מרגיש מתי שהוא פרייר, ויש פעמים שהבעל אומר, תשמע, אני כל הזמן נותן ונותן, והאישה אומרת, אני עוד פעם מצטער, נשים יקרות, אם אני אומר רק הבעל, הבעל, אני מתכוון גם לאישה, זה אותו דבר. רק פשוט אני פה עומדים מולי גברים, אז אני מדבר בלשון זכר. האישה אומרת, אני נותת ונותת ונותת, הוא לא נותן לי בחזרה, הוא לא נותן לי בחזרה. לעולם אל תגיד פרייר, לעולם אל תרגיש שאתה עושה משהו שאתה לא אמור לעשות, כי הרווח בסופו של דבר הוא שלך. אם אני עכשיו נתתי ונתתי ונתתי, נתתי לעני צדקה, והוא זרק עליי את השקל בחזרה, אני צריך להיות לשמוח, כי אני עשיתי מעשה טוב, שיפרתי את עצמי. זה שהוא לא קיבל זה כבר בעיה שלו, זה לא בעיה שלי. ויותר מזה אני אומר לכם, רבותיי היקרים, כמה שתיתן אתה תקבל בחזרה, כמה שתיתן לצד השני, לפעמים בן אדם אומר, למה היא לא משתפת איתי פעולה? למה בעלי לא משתף איתי פעולה? תבדוק ותראה, שאתה לא נותן לצד השני את מה שהוא רוצה, אתה לא מקבל בחזרה. אבל ברגע שאתה נותן בחזרה, יש דוגמה אני אתן לכם, בן אדם רוצה לנסוע לחוץ לארץ. דוגמה שקרה לי לא מזמן. בן אדם רוצה לנסוע לחוץ לארץ. איזושהי סיבה. טיול, לא משנה. הוא הלך, ניגש לאשתו, אומר לאשתי יקרה, מה דעתך שאני עכשיו רוצה לנסוע לאיזה שבוע לחול? מה? אתה תיסע לחול? תשאיר אותי עם כל הילדים? בשום פנים ואופן. עוד פעם אתה חושב רק על עצמך. וצעקות. יואו, מתחרט על הרגע שהוא העלה את הרעיון. החבר שלו בא לאשתו, אומר לה, אשתי יקרה, מה, אני, יש איזה רעיון שאנחנו ניסה לחול, שאני ניסה עם כמה חברים לחול איזה שבוע, לכל מיני עניינים. מה את אומרת? למה לא? בשמחה, באמת מגיע לך. אתה עובד כל כך קשה? בשמחה, להכין לך את התיק, לעזור לך להכין את התיק? עכשיו, שניהם חושבים, אם הייתי, זה סיפור אמיתי. אתם בטח חושבים, זה זכה באישה צדיקה. וזה זכה באישה לא צדיקה. לכן זאתי באה וצועקת כל הזמן, אבל זה לא נכון. זה ממש לא נכון. זה לא נכון. אותו בעל, ואני מכיר את שני הזוגות, אותו בעל שאשתו לא רק הסכימה, אלא בשמחה עשתה את זה, הוא נותן לאשתו את הנשמה שלו. כשהוא מגיע הביתה, כשקשה לה, הוא עוזב את כל העולם. אם אישה עכשיו, אשתו מתקשרת אליו בעבודה, ואתם לפעמים אישה אין לה מצב רוח. אין לה מצב רוח. לא בא לה, אין לה מצב רוח. עוזב את הכל, בא לאשתו, עכשיו אנחנו הולכים לטייל. לוקח אותה, מטייל איתה, מספר לה, מצחיק אותה, מספר לה בדיחות, עד שהוא מרומם לה את הנפש, חזרה לעצמה, לך, סע לשלום, הכל בסדר. הוא באמת דואג לה. כשהוא מגיע הביתה ורואה את האישה קצת קשה לה עם הילדים, מפשיל שרבולים, מתחיל לעזור. הוא דואג לאשתו. אשתו דואגת לו בחזרה. אם אתה רוצה שלאשתך יהיה טוב, אשתך תחזיר לך בחזרה שיהיה לך טוב. אם היא תשמע על הזדמנות שיכולה לשמח אותך, ולו במעט, היא תקפוץ על ההזדמנות כדי לעשות לך טוב. אבל אם אתה כל הזמן חושב רק על עצמך ולא מעניין אותך מהקושי שלה, אם היא רואה אותך עכשיו מנסה להנות קצת יותר ממה שמגיע לך, היא לעולם לא תיתן לך. למה היא לא תיתן לך? לא רק שאתה לא עוזר לי, אתה רוצה לקחת את זה והיא תחזיר לך את זה כמו שצריך. זאת אומרת, לכל דבר שקורה בבית ישנה סיבה. נקודה מאוד חשובה רבותיי, שבזה אני בעצם מתחיל עכשיו עצות לשלום בית. זה לא עצות, זה הדרכה לשלום בית. ישנם רבנים שדוגלים בשיטה, תשמע, תעשה ככה, יהיה לך ככה, תעשה ככה, יהיה לך ככה, תעשה ככה, יהיה לך ככה, אתה בא הביתה, כל מיני טכניקות של שלום בית.
אני קצת חושב בצורה שונה. אני חושב שהטכניקות פחות חשובות, עבודת המידות יותר חשובה. אני אתן לכם דוגמה. בן אדם שבא אליי, וזה קורה בכל בעיה בשלום בית. יש לי בעיות בשלום בית. כן, מה הבעיה? אז הוא מתחיל לספר לך שאשתו אתמול הדליקה את הדוד 5 שעות, והוא קיבל את הדוד והתחילה לצעוק עליו, וטוב, אוקיי, זה סיפור עם הדוד. מה עוד? הוא הלך לקניות, קנה לה פטרוזיליה, קנה לה זה, קנה לה זה, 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 היה חסר דבר אחד, התחילה לצעוק עליו. בקיצור, מספר לך סיפור וסיפור וסיפור, האישה באה מספרת סיפור וסיפור וסיפור. מה אתם חושבים? שאלו הבעיות האמיתיות שלהם? לא. כי כל בני זוג יש ויכוח. גם לזוג המושלם ביותר, האישה מדליקה את הדוד, והגבר מקבל את הדוד. כי הוא משלם את החשמל בסוף החודש. בכל בני זוג בעולם, הבעל עושה קניות, ושוכח מדי פעם לקנות כמה דברים. אצל כולם זה קורה. למה אלו רבים? למה הם רבים על זה? למה כל זוג לא רב על זה? סיבה פשוטה. אין אצלהם תקשורת. הם לא יודעים לדבר אחד על השני. כל אחד יש לו הרבה הרבה רגשות ומטענים רגשיים על הצד השני. האישה טעונה על בעלה, מאוד מאוד טעונה על בעלה. כשמגיע פיצוץ קטן, זה מתלקח ונהיה מדורה גדולה. בני זוג שהכל תקין אצלהם, יכולים להתווכח. הבעיות בשלום בית, זה לא עכשיו אני אעשה פשרה כמה שעות הדוד יהיה דלוק. אני לא אפתור להם את הבעיות בשלום בית. אתם מבינים רבותיי, אם יש לך טענות על אשתך, למה היא הלכה לשוק וקנתה חצאית והיא לא אמרה לך, זה לא הבעיה העיקרית שלך בשלום בית. הבעיה שלך בשלום בית זה במידות שביניכם. אתם לא מדברים אחד עם השני, אתם לא יודעים להקשיב. בדרך כלל, הבעיה העיקרית בעולם, הבעיה העיקרית, גבר לא יודע מה זה אישה. אישה לא יודעת מה זה גבר. זו הבעיה העיקרית בשלום בית. אני אגיד לכם משפט שאומר החזון איש, שזו העצה הטובה ביותר עלי אדמות לשלום בית. זו עצה ראשונה, אני אנסה לפתח איתכם עוד כמה רעיונות. אבל מי שיעשה אותה, רבותי היקרים, מי שיעשה אותה, אין לי צל של ספק שהבית שלו יהיה מושלם. קודם כל, הרוב בידי הבעל. גם האישה צריכה, אבל הבעל יש לו תורה. יש לו תורה. וכשיש לך את התורה, יש לך את הארגז כלים הטוב ביותר עלי אדמות, לשמח את אשתך. ארגז כלים הטוב ביותר עלי אדמות. עיני אישה, כך כותב החזון איש. זה כתוב בתורה, חזון איש רק מפרש את הדבר. מה הדבר הגדול ביותר, והחשוב ביותר, והמטרה העיקרית של האישה עלי אדמות, אומר החזון איש, עיני האישה נשואות לאהבת בעלה. 9 קללות נתקללה האישה, כך כתוב בתורה. הגמרא מביאה את זה במסכת סוטה. אחת מהקללות שנתקללה האישה, ואלישך תשוקתך. ואלישך תשוקתך, יש לאישה תשוקה לבעלה. היא רוצה באהבת בעלה. התחתנה איתך. זה טבע האישה. היא רוצה את אהבת בעלה. מתי מתחילות בעיות? מתי האישה טעונה? מתי קשה לה? מתי היא מתפרצת? כשהבעל לא נותן לה ולא מראה לה את אותה אהבה שהיא כל כך צריכה. משפט אחד של החזון איש, משפט אחד של החזון איש, שאני חושב ולא חושב, אני בטוח, כי ראיתי את זה מול עיניי, שאתה תיישם אותו, אתה תראה שהבית שלב ורגוע. מה התפקיד של האישה? גם לכם יש תפקיד. תפקיד חשוב מאוד. אתם יודעים כמה גברים ניגשו אליי ואמרו לי, אני עושה הכל בבית. אני עושה הכל. אני שוטף כלים, אני מביא פרנסה, ואני מאמין להם, ויש פעמים שאני גם יודע. שוטף את הבית, מנקה, הגברת אומרת לו, תקשיבו טוב, לא אכפת לו ממני. לא אכפת לו ממני. והיא לא משקרת. יותר מזה, הוא לא עושה כלום בבית. הפוך על הפוך. מסיבה מאוד פשוטה, רבותי היקרים. תקשיבו טוב מה שאני אומר לכם. אם תרשמו את זה, החיים שלכם יהיו הרבה יותר טובים.
נשים יקרות, גם אתם תפנימו את זה, לא תמיד האישה יודעת בכלל מה היא צריכה. הרגשות אצלם מבולבלים. תקשיבו טוב. אדם מגיע הביתה. רואה בית מבולגן. מפשיל שרבולים, מתחיל לעזור. מתחיל לעזור. לוקח את הסמרטוט, שוטף כלים. לוקח את הספונג'ה, שוטף את הבית. אבל מאיר הערות. מאיר הערות. למה הבית מלוכלך? מה היא עשתה כל היום בבית? מה זה? תראה איזה תינופת. הבן אדם שוטף כלים, מצחצח את הבית. בעיני האישה, בעיני האישה, לא רק שהוא לא עשה כלום, כי את הדבר העיקרי שהגברת צריכה ממך, זה פרגון, אהבה. זה פרגון, זאת אומרת, קבל אותי כמו שאני. קיבלה בדיוק ההפך, לא יעזור כל הקניות שתעשה בחיים. אם לא תיתן לה את מה שהיא צריכה באמת. מה היא צריכה באמת? ואלישך תשוקתך, תאריך את מה שאני עושה לך. תאהב אותי, תקבל אותי כמו שאני. אל תחפש מה אין בי, תחפש מה יש בי. היום גברים, במקום להיות גברים, מה זה גבר? גבר חושב שאם הוא עוזר לאשתו ושוטף את הכלים בבית, אני לא אומר לו לשטוף כלים. הגבר נהיה כמו אישה, והאישה נהייתה כמו גבר. האישה מחלקת הוראות, והבעל עם סינר מתחיל לשטוף את הבית. בסדר גמור. אבל היא טועה והוא טועה. למה הם שניהם טועים? כי ברגע שהאישה בעצם לא מקבלת את מה שהיא רוצה, מה האישה רוצה? היא רוצה שיקבלו אותה. היא רוצה שיאהבו אותה. היא רוצה שמישהו יפרגן לה על הדברים הטובים. שייתן לה מילה טובה, שבתוך ליבו של הגבר תהיה אהבה לאישה. אתה יכול לשטוף את כל הכלים שבעולם, אם לא תגיד לה מילה טובה, בעיני האישה זה לא שווה כלום. מאידך גיסא, מאידך גיסא, בעל שמגיע הביתה, קודם כל, נותן לאישה את מה שהיא רוצה. מה האישה רוצה? מה האישה רוצה? אהבה. מה זה אהבה? אהבה זה אומר, תסתכל על כמה דברים טובים עשיתי בשבילך. אתם יודעים שאישה שוטפת את הבית? אתם יודעים מה היא חושבת ששוטפת את הבית? מה אישה חושבת ששוטפת את הבית? מה בעלי יגיד שהוא יגיע הביתה? עכשיו אתם מבינים איזה כפוי טובה הבעל שבא ואומר איזה בית מלוכלך? אתם יודעים איזה סתירת לחי זה לאישה? כשהאישה, ואני אומר לכם, אני צודק או לא צודק, נשים נשואות, כשאת שוטפת את הבית, את לא חושבת על בעלך? יהודה. זה לא אני אומר את זה. התורה אומרת את זה. אישה מכינה אוכל. אישה קונה בגד. אישה קונה בגד. חוץ מלהוציא לשכנות העיניים. זה גם נכון. אבל היא לא חושבת על בעלה כשהיא קונה את הבגד? שיהיה יפה בעיני בעלי? הגברת קנתה את הבגד. הגיעה הביתה, והבעל לא התייחס בכלל לאיך שהיא נראית. ואחרי זה, אז היא נפגעה מזה. הגבר לא מבין מה זה אישה, אז ממילא היא פגועה מזה, והיא ממשיך, ופתאום למחרת היא פתאום מתפרצת עליו בלי סיבה. למה אתה לא עוזר לי? גברת, ממתי אני עוזר? את מסתדרת תמיד לבד. לא, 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 לא אכפת לך ממני. והוא לא מבין שזה אתמול היא קנתה בגד והוא לא התייחס אליה, עכשיו הוא משלם על זה. אם הוא היה חכם אתמול, ואז עכשיו הוא צריך להתחיל לעשות ספונג'ה מסכן. בגלל שאתמול הוא לא אמר, אז עכשיו אתה תעזור לי. כן, כן, אתה לא אכפת לך ממני, אתה עיקר רק לומד תורה, אני אדבר עם הרב שלך. אתם מכירים את האיום הזה? אני אדבר עם הרב שלך. ואז הוא אומר, טוב, עזוב, לא רוצה להסתבך איתה, מה את רוצה שאני אעשה? שוטף כלים. לא היה עדיף אתמול, שתגיד לה איזה סמלה יפה, איזה יופי, איזה התאמה, איזה טעם, איזה אישה, איזה אישה, איזה מה זכיתי. כמה עלה לי? שתי דקות של ככה הזה. האישה חוזרת, מחייכת, הולכת הביתה, לא צריך לשטוף כלים, לא צריך לעשות שום דבר, לך נשמה, אני שוטפת כלים, אני מאחריך. אישה אין לה בעיה לשטוף כלים. אין לה בעיה לשטוף כלים. כמו שלגבר אין בעיה עכשיו לבוא ולטפל בדברים ולסדר. אנחנו מחליפים את הזה. האישה אומרת לה זה על ההוראות לבעל. הבעל במקום להיות גבר ולתת לאישה את מה שהיא צריכה. זה דבר ראשון, כלל ראשון רבותיי היקרים בבית. כלל ראשון בהצלחה בבית זה שגבר צריך לדעת מה זו אישה. אישה רוצה
שתפרגן לה, רוצה מילה טובה, היא תעשה בשבילך הכל. אני אומר לכם, אחים יקרים, אישה למען בעלה תהיה מוכנה לעשות הכל, תאריך אותי רק. שיש ביקורת לאישה, אוי ואבוי. שאתה מעביר ביקורת לאישה, אני אתן לכם דוגמה. יסלחו לי אנשים על מה שאני אומר עכשיו. תקשיב יהודה. לא אסור. מותר, צריך לדעת איך. תקשיב. אחד התחתן עם אשתו, אשתו הייתה, השתבח שמו, משקל קל. משקל קל. לאט לאט, לאט לאט. תוספת בנייה, עוד חדר ועוד חדר ועוד חדר, וברוך השם. והוא מאוד דואג לבריאות שלה. הוא לא רוצה שיהיה לה שומנים בדם, הוא לא רוצה זה. הוא גיבור, הוא אומר הכל בפרצוף. אין בעיה. הכל תשלם על זה בריבית דריבית. הוא אומר לי, אשתו, נראה לי שאת צריכה לעשות דיאטה. משפט פשוט, תמים. הוא באמת רק דואג לבריאות שלה. הוא פשוט לא רוצה שהכולסטרול שלה יעלה. לא בריא. הרופאים אומרים שזה לא בריא. אני חושב שכדאי שתורידי במשקל. יפה מאוד. אתם יודעים מה קורה עכשיו אצל האישה? אני אספר לכם מה קורה אצל האישה. אני צריכה דיאטה. כנראה שאני לא יפה בעיניו. כנראה שהוא כל הזמן חשב את זה. הוא לא אמר את זה. אבל תמיד הוא חשב שאני שמנה. וכנראה שכשעוברות נשים ברחוב, הוא גם מתחיל להסתכל, כי מה פתאום הוא חושב על זה שאני צריכה עכשיו דיאטה? ואז היא ממשיכה בסרט, היא, גם הבמאי, גם התסריטאי וגם השחקן, ממשיכה בסרט. ואז היא לוקחת את זה קדימה ואומרת, כנראה שהוא לא אוהב אותי בכלל. כנראה שכל מה שהוא קנה לי פרחים, זה הכל בגלל שהרב שלו אמר לקנות פרחים, הוא בכלל לא אוהב אותי. עכשיו, סרט שלי, כל הלילה היא ככה מביים את הסרט ואת הסריטאי ובזה, פתאום אתה רואה אותה בבוקר עם סכין מעליך, ואתה לא מבין, מה את רוצה? סך הכל... אדוני, אמרת משפט קטן. משפט קטן. משפט קטן. דיאטה זה רק דוגמה. על דיאטה, הרסת לה מערכת שלמים, חיים שלמה. היא לוקחת את זה, ומפתחת את זה, ואם במקרה, היא תשמע אותך עכשיו בטלפון מדבר בלחש, בכלל, אתה כבר, יש לך, אתה מדבר עם מישהי עכשיו? ומה זה? בקיצור, בנייה, לא רק סרט, גם, אתם יודעים, עלילה, וואי, וואי, וואי. גברת, אני התכוונתי לשם שמיים, אני לא התכוונתי רק בשביל שתהיה בריאה. אדוני, יש דרך להגיד דברים. אתה עכשיו קיבלת צלחת, תקשיבו טוב, קיבלת צלחת, הצלחת הייתה מלוכלכת. היה לכלוך בצלחת. אתה יכול לקחת את הצלחת ולהגיד, מה זה, ככה שוטפים כלים? מה זה, זה לא נקי. עשית את זה בתמימות. אתה גם על זה תשלם ביוקר. גם פה מתחיל סרט חדש. הצלחת לא נקייה? זאת אומרת שאני לא אישה נקייה. זאת אומרת שאני לא יודעת לשטוף כלים. אז הוא בטח חושב שהוא התחתן עם אישה שלא יודעת לשמור על הניקיון. והיא לוקחת את זה ומפתחת את זה. בקיצור, הוא כנראה גם לא אוהב אותי. הגברת, אני 30 שנה חי איתך. 30 שנה, אני אומר לך, בגלל שאמרתי פעם על צלחת מנוכלכת, אני לא אוהב אותך? ככה אישה מרגישה. על זה אומרים חז"ל, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. לפני שאתה מוציא מילה מהפה, אתה רוצה שאשתך תעשה דיאטה? אני אתן לכם עצה טובה. תגיד לה, אשתי היקרה, אני מרגיש שאני צריך לעשות דיאטה. אולי תעזרי לי ונעשה הליכה ביחד כדי שיהיה לי חשק לעשות דיאטה. את לא צריכה דיאטה. לא צריך... אני רק נותן דוגמה, אחים יקרים. אתה רוצה להעביר מסר? בלי לפגוע בצד השני. הקדוש ברוך הוא ברא את האישה בצורה כזו, עם צורת חשיבה כזו. אם אתה תבוא תגיד לי, אני צריך דיאטה, אני אגיד לך למה דווקא, זה נראה לי בסדר, נחמד כזה. אך ברוך השם, אתה יודע, אומרים שרב צריך שיהיה לו קרס, שהעניבה תלך קצת בעיגול, זה הולך יתרים הרב. קבר, תגיד לו, אתה צריך דיאטה, הוא לא יתרגש מזה. טוב, חזק הוא ברוך, צריך דיאטה, בעזרת השם, השם יעזור. תגיד לגבר, תשמע, אתה לא יודע להסתפר, אתה לא יודע להתלבש. בסדר, אני לא צריך להתלבש. גבר בנוי, בנוי שונה לגמרי מאישה. מאידך גיסא, כשאתה בא לאישה, במיוחד בעלה, אם מישהו מבחוץ יגיד לאישה, היא לא כל כך תיפגע, למה דווקא מבעלה היא נפגעת? כי היא אוהבת אותו. כי חשובה לו הדעה שלה. חשובה לה הדעה שלו. שלו. ברגע שאתה זורק מילה, אתה לא מבין שזה כמו חץ שאתה יורה לה לתוך הלב. תשמור על מה שאתה מוציא מהפה. לא לפגוע בצד השני. הקדוש ברוך הוא ברא את האישה בצורה כזו מסיבה מאוד פשוטה. מאוד פשוטה. הוא ברא אותה בצורה כזו כדי שאנחנו, אנחנו הגברים,
נלמד איך לדעת להתייחס ולשמור את המילים שלא יפגעו בצד השני. אני אתן לכם עצה אחרונה להיום, בעזרת השם אני מקווה שנדבר על עוד שיעור בזה, אני לא יודע מתי, אבל עוד שיעור, עוד כי זה מאוד מאוד ארוך. כלל מאוד מאוד חשוב, מאוד חשוב. אישה, עכשיו אני מדבר על התפקיד של האישה. אישה חייבת, חייבת לשמור, חייבת. אני חושב שזה חיוב מהתורה, לשמור על בריאות הנפש שלה. חייבת לשמור על בריאות הנפש שלה. מה כוונתי? כוונתי מאוד פשוטה. אישה מטופלת בילדים. זו עבודה לא קלה. מנטלית, גם נפשית וגם פיזית לא קלה. חוץ מזה שיש לה ילד אחד גדול שזה הבעל, שזה גם ילד. זה גם ילד. ילד לא תמיד יורד לסוף דעתך, לא מבין מה התכוון, זה גם ילד. החיים שלה הרבה פעמים מאוד טכניים. קמה בבוקר, מסדרת לארגן ילדים לסנדוויצ'ים, לעשות את כל הדברים האלה. אין לה, הנשמה שלה לא מקבלת משהו של שמחה. משהו שהנשמה תקבל, חוץ מהגוף שיעבוד, משהו שישמח אותה מבפנים. מה קורה? יום אחרי יום, יום אחרי יום, עובדת, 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 והנפש שלה עוד ועוד ועוד ועוד, עד שזה מתפוצץ. מתחילה לבכות בלי סיבה, אל המצב רוח, מורידה את זה על הבעל, מורידה את זה לילדים. מי אשמה? היא אשמה. על זה אומרת המשנה באבות, אם אין אני לי, מי לי. אם אתה לא תדאג לעצמך, מי ידאג לעצמך? אז דבר ראשון, פעם, פעמיים בשבוע לצאת, לצאת מהבית. יש ברוך השם שיעורי תורה בכל מקום בעולם. בכל מקום. לקחת את הבעל, אם הבעל שכחן ולא עשה את זה, לקחת את הבעל, לעשות טיול בחוץ, לנשום אוויר, לדבר, מסעדה, כמובן כשרה, מקום צנוע, לא צריך את למקומות לא צנועים. שיעור תורה לאישה פעם בשבוע, לדעתי זה חובה, שהנפש שלה תתמלא. זו עצה אחת. אישה צריכה להיות שמחה. לדאוג לשמחה שלה זה אומר, מה שיעשה לך שמח אם את אוהבת לשמוע מוזיקה, לסגור את החדר פעם ביום, שעה שלמה לשמוע מוזיקה רק ליהנות. בשביל מי? בשבילך, בשביל הבעל, בשביל הילדים. כי כשאת שמחה, כולם שמחים. כשחס ושלום את לא שמחה, כולם לא שמחים. דבר נוסף שאומר החזון איש. אדם חייב, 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 גבר ואישה, לדבר לפחות 10 דקות עד 20 דקות ביום, בעל עם אשתו. חובה. ולמה? עיני האישה נשואות לאהבת בעלה, זה אומר, האישה רוצה לספר לבעלה את מה שעבר עליה. עברו עליה דברים קשים במהלך היום. קשים זה בעבודה, עם הילדים, תלדם, ילדים לא עשו שיעורי בית, כן עשו עם השכנים, עם האוכל, וכל מיני דברים שעברו עליה. היא מצפה ומייחלת לרגע שבעלה יגיע שתספר לו את זה. ברגע שהיא סיפרה את זה לבעלה, היא שחררה. היא יוצאה את זה החוצה. יש לה מקום למלות מחדש. יש לה מקום למלות מחדש. יום אחד שהיא לא שחררה ולא דיברה, זאת אומרת שמחר היא סוחבת את מה שהיה גם אתמול, בסופו של דבר היא מגיעה חס ושלום לידי כעס, עצבות ודברים לא טובים. לכן, אפילו יש זמן, אין זמן, אין כזה דבר. לא ראיתי כזה מקום, בית שבו אין תקשורת בין בני הזוג, של פעם ביום, 10 דקות, יושבים ומדברים אחד עם השני. יושבים ומדברים, זה תקשורת. תקשורת מביאה את בעצם את הפתרון לכל הבעיות שיש בבית. אני יודע שזה קשה. אני יודע שזה לא קל, אבל תדעו לכם, רבותי היקרים, שזו נקראת אהבה, אתם יודעים, אהבה אמיתית לקדוש ברוך הוא. כי אם אתה רוצה לעשות טוב לבנים שלו, זה סימן שאתה רוצה לעשות טוב לו. ואין לי צל של ספק, שאדם שיהיה לו באמת אהבה ואחווה, שלום ורעות, השכינה תראה אצלו בבית, כל הברכות שבתורה יחולו על ראשו. ברוכים תהיו להשם, ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. רבי חנן.